צריכים להיות מקבילים זה לזה, ולא אחד גדול מהשני. אז הנה, אמרתי שאלות, עכשיו נקודות. שאלה ראשונה. סליחה, נקודה ראשונה. בתיקון התשיעי, כששערות עלו לתיקון השמיני, זה היה כנגד העיבור לצורך גדלות דחיה. נקודה הבאה. תיקון עשירי ואחד עשרה באים יחד, והם כן ההולדה של מדרגת חיה, ובאים בבית בחינות יחד. נקודה הבאה. בית התיקונים מהווים אחד כוח הזיווג שנובע מההתערבות עם התיקון השמיני שהוא במדרגת בינה, ובית מעצם השערות עצמם שבאים מבחינת גלגלתא שהוא בחינת צמצום א'. נקודה הבאה. שני התיקונים האלה באים יחד ולא יוצאים זה מזה. היות וצריך חימום לזיווג שבא מצמצום א' וזיווג שבא מבינה, שיהיו שקולים זה לזה, ושניהם נובעים מהעליון כדי שלא יהיה רצון לזיווג בלי השתוקקות, ולא השתוקקות בלי רצון לזיווג. כפי המושגים יראה ואהבה, שיהיו שקולים זה לזה. נקודה הבאה. בזעיר אנפין הם נקראים נושא עוון ופשע. שנושא עוון זה כנגד הזיווג שהיא מדרגת בינה, ופשע שהוא כנגד מלכות, לצמצום א', לצורך ההשתקקות. נקודה הבאה. במיכה הם נקראים תיתן אמת ליעקב, כנגד צמצום א', שזה חימום לזיווג. וחסד לאברהם כנגד בינה. שהיא לצורך זיווג. נקודה הבאה. אנו רואים שמצד דרך האנפין העליון, צמצום א' קודם לצמצום ב', סליחה, צמצום א', החימום לזיווג, קודם לזיווג, אולי כי אין פחד בעליון מצד היותו שלם, אולי מצד זעיר אנפין, שיש פחד מהחיצונים, אז יש הדגשה יותר גדולה לנושא עוון שהוא הזיווג, שיבוא לפני הפשע. אולם גם באריך וגם בזעיר אנפין הם באים יחד.
נקודה הבאה. אין מלכות נוגעת בחברתה כמלונימה. שאסור שההשתוקקות תקבע את הרצון לשלום וזיווג, ואין צריך שהרצון לשלום יכבה את האמת שצריך להעלות, וצריך לשלב את שניהם יחדיו. לומר את האמת, אבל בנעימות והשלום הראויים, כדי שיהיה זיווג. וכן הפוך. עד כאן היום, תודה רבה.